אנחנו צריכים להתקדם קדימה לקומביני. יצא משהו חדש, אני אלכם עוד מעט 7-11, בואו ניכנס. תרדה גלידה, יצא, טעם קבוצ'ון, דלת פוח אדמה ו... צירס. Oh my god, you. ככה נראית, זה הכובע העבודה שלי, נקרא לך זה ככה, כי אני בפארקים עם הילדים הרבה ובשמש וצריך לשמור על עצמכם, אז קניתי כובע, זה כובע של אימא כזאת של יפנים, אבל זה אני, אבל אני מתה על זה. בוא ניתם גלידת הזיות, רון לא פה, הוא עובד, אני יצאתי לטום בלעדיו. אז מי שלא מבין מה זה קומביני, זה קיוסק יפני. יש פה הכל מהכל והרבה שירותים אחרים, כמו אפשר להדפיס, לשלם חשבונות, לקנות כרטיס לדיסנילנד וכרטיסים להופעות, וגם לקנות גלידות הזויות או אוכל ועוד כל מיני. זה כאילו חנות נוחות כזאת. מאוד שונה מה שיש בארץ, קיוסק זה משהו אחר. הוא לא בדיוק סופר. וזה של 7-11, שזה נראה לי מותג או חברה אמריקאית, אבל ביפן היא שונה מאוד מאמריקה, מאוד, מאוד. אז זה הגלידות. אני מאוד אוהבת את הגלידות האלה, שזה כדורי שורבט כאלה. בדרך כלל אני אוכלת בטעמי פירות, אבל יצאו טעמים חדשים. אמרתי, אני חייבת להראות לכם. מי לא רוצה לטעום שורבט תירס? אז ככה זה נראה מאחורה, ככה זה נראה מקדימה. יא. וגם לפעמים בקומבינים יש מקומות ישיבה לאכול, אז שתדעו, לא כל מקום בקומביני אפשר לשבת לאכול, אבל יש כאלה שכן, ויצא לי הזדמנות לשבת פה, כי חם בחוץ. יש פה דבר בחור הזה, נראה לי שהוא ימצא את זה, אדוני, לא יודעת, של מותג גליקה. וכמובן, תירס, איך, איך, הראיתי לך. לא ראיתי, סיפרתי לחברים היפנים שלי ולכל מיני אנשים ואמרו איכסה, לא הייתי אוכל את זה בחיים, בטח סתם המותג עשה את זה בשביל לפרסם את עצמו עוד יותר, תראו מה עשינו איזה דבר רוזבי, שזה מין דרך שיווקית מאוד מעניינת ביפן. פעם עשו גלידה בטעם ספגטי ובלונז ומרק תירס, לא עשיתי סרטון על זה, לא יודעת למה, הייתי פה, אני ראיתי את זה. בוא נתחיל מתפוח אדמה מתוק. אז פותחים את השקית הזאת ככה, ובפנים יש כדורי שרבט, והם ממש ממש טעימים בדרך כלל, כשזה בטעם פרי. הנה, תראו את זה. לא, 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 לא. תראו את זה. אפשר למחוץ את זה. אז בדרך כלל אני אוכלת את זה, לא אוכלת, אני מכניסה את זה לפה, נותנת לזה קצת לנמס, ואז לוקחת ביסים או איך שבא לכם, אבל... טוב, תפוח אדמה מתוק, כי נחים ביפן הם מאוד מתאימים, אבל בוא נראה עם קרח. לא כך. בכל השקית יש 12 דווקא, היום חם. וואי, איזה מרענן זה. אוקיי, זה לא כזה נראה כמו שחשבת, זה דווקא נחמד. לקראת הסוף מרגישים את התפוח אדמה מתוק. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. דווקא? אוקיי. לא גרוע, לא גרוע. נראה לי שזה יהיה מקום ראשון. בוא נשתה קצת מים, קצת לשטוף את ה... טעם. אבל הבא ניתם את הדלעת. האמת ביפן גם עושים קינוחי דלעת. דלעת יפנית היא נקראת קבוצ'ה. מאוד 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 טעים קבוצ'ה. אני אומרת טמפורה, מרקים, לא משנה מה, קבוצ'ה זה טעים. אפילו שפותחים עד הסוף, זה רק עושה את החור הקטן הזה בשביל לצאת אחד אחד. זה גיוני, באים ליפן, חייבים לטעום את זה. מקווה שיפתחו כבר.
הביאו, כן, אישרו לקבוצה קטנה של תיירים ליפן, ממש, קבוצה מאוד קטנה, וכאילו, כבר יש בעיות. לא אפרט עכשיו, מי שרוצה שיברר, אבל כאילו, ואני כאילו, נו, די, מספיק. מספיק את זה, תבואו כבר, תבקרו, תטיילו, תהנו, תבואו ללמוד פה, לא יודעת מה, לבקר חברים, משפחות. אוקיי, קבוצה. אפשר לשים את זה כאן כמו אוגר. אני אוגר קטן, אהו, זה קר. בהתחלה אין לזה טעם, זה קר, אין לזה טעם. אחרי זה נמס מהר כזה, אחרי זה נהיה רך ואפשר לאכול את זה בקלות. לא יודעת, אני כזאת שיגיד שזה טעים, זה טעים, זה בסדר. לא הייתי קונה את זה שוב פעם, לא הייתי קונה. אני תמיד אוכלת את האשכולית וענבים ומלון פחות. כל הטעמים החדשים שיוצאים, הפרסק, אני מתה על זה, זה באמת כל כך טעים, אבל... עשו לא רע עם הטעם, באמת, חשבתי זה יבוא פוף, קבוצ'ה, לא יודעת מה. אוקיי, זה יהיה סרטון קצר וחמוד של טעימות. חשבתי להראות לכם מה חדש בקומביני ביפן, הנה, משהו עזוי מטורף. אני אעשה לכם אולי סיור קטן, מה שיש פה. בוא נטעם. זה הקטע בהתחלה, אין טעם לזה. הם כמעט אותו צבע. נראה לכם את ההשוואה בין כל אחד. אין טעם, כי זה כפור. אחרי זה בא הטעם, לקראת הסוף. טעם של תירס בפחית עם סוכר. הבנתי מה הם עשו פה, הם המתיקו את זה טיפה בצורה באמת שיהיה קינוחי כזה. זה לא סתם לשים בסוכר, בטח יש איזו טכניקה, אני יודעת. כן מרגישים, זה יכול להיות טעים, אבל בא הטעם התירסי, וכשאני אוכלת תירס, אני אוהבת אותו, תירס שלם, אמיתי, מבושל מחמאה וקצת מלח. ופשוט לאכול ככה, ולא בפחית, שלא יודעת אם מה המתיקו את זה. ככה זה מרגיש, כאילו תירס שהמתיקו אותו בפחית. אני דווקא די מופתעת משלושתם, אני ציפיתי שזה יהיה גואלי או משהו כזה, אבל שפו להם שהם עשו את זה, עבודה טובה, בוא נשים את זה ככה ברקע. אוקיי, רציתי לכם להראות את הצבעים, הם באותו גוון פחות או יותר, נגיד זה הקבוצ'ה. זה התפוח אדמה מתוק, וזה התירס, כן, הוא צהובי בהיר, ממש דהוי כזה, וצהוב מאוד. אז זה הטעימות שלי. זה הקומביני, כניסה יש פחים ומים חמים, כספומט, יש פה מכונת צילום, קפה, קופה פה, חטיפים, מסכות, מגזינים, מישהו רוצה לראות. מגזין עם אופנה, זה מה שיש פה. יש כל מיני זיקוקים, כי קיץ מגיע, אפשר לקנות זיקוקים, כן, ביפן זה זיקוקים, זה חוקי, קטנים כאלה. מעיין חטיפים מטוגנים. פה, גם אפשר לאכול אוכל למיקרוגל כזה, אם אתם ממש רעבים. ממש נחמד וטעים. שם עוד קצת משקות וחטיפים ואוכל, חטיפים לאלכוהול, ביסלי של יפנים, דווקא לא רע. אהבתי את הצ'יז. המון מוזיקה, שתייה, ירקות קפואים. אז כאילו, זה לא סופר. זה אני ממש ממליצה לכם. רון מאוד אוהב את זה. אז יש לכם הזדמנות לטעום, תטעמו. מלא רמנים. רמנים בשפע
ומלא מלא מאכלים. אז תודה שצפיתם, תעשו לייק, תשתפו, תרשמו, תשתפו לחברים שלא ראו את הסרטון הזה, וגם אם אתם לא רשומים, תרשמו, יש חבר מועדון, תגיבו מלא תגובות, הייתם אוכלים גלידת תירס, ונתראה בסרטון הבא. תראו את הסרטון הקודם.